יש לי ילדה מדהימה, שמאוד מאוד בטוחה במה שהיא רצתה. היא לא היססה, היא רצתה להיות ספרית. אוי גאד, ליאור. זה פשוט מדהים. איזה יופי. מדהים. לא ציפיתי אפילו לרבע מזה, לא ציפיתי אפילו לקבל מתנה אחת. היי ברקת. שלום. אני מרק, אני מעצב שיער שעושה הפקות. נהנה. אני רוצה שהיום נבחר לנו אחד מהדמויות שהן מאוד פנטזי, מאוד יצירתיים, משהו שלא הולכים איתו ביומיום, משהו שהוא... ואני מאוד יעזור לך. זה קודם כל מגיע ממקום מאוד מרגש, לדעת שיש משהו קטן שאתה יכול לעשות. מתחילים לשרק מ... כן, למטה. יפה. שמי ברקת זליג, אני בת 11. השנים האחרונות היו קשות. עברתי 5 ניתוחים, גידול, הקרנות. זה ממש משנה את החיים מקצה לקצה. זה הורס אותם. את רואה שפה צריך לחלק אותו ישר. כן. משאלת לב פנו אלינו ושאלו איך אפשר לעזור, איך אפשר להגשים למשאלה. היא אמרה, אמא, המשאלה היחידה שאני רוצה, רק אלוהים יכול לעשות. חוץ מאלוהים, אף אחד לא יכול להגשים את זה. זה להיות בריאה. חוץ מזה, אני לא צריכה עוד כלום. מעולה. רק נראה לי כדאי חיזוקית. עוד טיפה חיזוקית? כן, נראה לי. בבקשה. מאז ומתמיד רציתי להיות ספרית. מאז שהייתי בת 3. היא כאילו יודעת מה היא עושה, וזה לא פעם ראשונה שהיא עושה, זה מדהים. מאוד. אהבתי לעשות סרוקות, לגעת בשיער. הרגשתי כאילו זה בא לי טבעי, ממש. אני כל החיים עוסק בשיער, ואני לא ידעתי כמו ברקת שאני רוצה בגיל כזה מוקדם להיות. אני כבר ידעתי בערך מגיל 3-4. בגלל שאת ממש כישרון אדיר, אני... התגלגלתי מה שנקרא. הרגשתי שסוף כל סוף אני עושה את מה שאני הכי אוהבת. את מה ש... תמיד רציתי לעשות, זה ממש לחיות את החיים. וואו! כל הכבוד ברקת, איזה עבודה יפה. תודה. אני שלחת קטנה כזאת של להיות ספרית, תפתחו את זה ליומיים של פעילות מלאה. הייתה בשמיים. איך נראה לך? בסדר גמור. כן, מעולה. זה הצידה. זה הצידה. ואז אוקיי. והקו האמצעי הוא קו המנחה שלה. אוקיי. אוקיי? יפה. מדהימה, אפשר לראות את זה, אבל בידיים יש לה את הקואורדינציה. היא יצירתית ברמות. אני אומנת כמה שזה היה כיף. פשוט אי אפשר לדמיין את זה. בחיים שלי היה לי יותר כיף מזה. ברקת, אני רוצה לתת לך מתנה. זה מספריים, הם מקבלים את זה חבר'ה שעברו... מסלול מאוד ארוך, ועשו הפקות אופנה. מהיום ועלה אני רוצה שכולם ידעו שאת כן ספרית, בלי שידברו איתך אפילו, תמיד אפשר יהיה לראות שאת גדולה. עכשיו הרבה יותר מאי פעם, אני בטוחה שכשאני אהיה גדולה אני אהיה ספרית. אפילו שכל המשפחה שלי אומרת לי שמתאים לי להיות מנתחת מוח, חורפה וכאלה דברים, זה לא יעזור להם. ועכשיו יש להם את ההוכחה.